שמחה להזמין את קלת השמחה, פרופסור אביבה חלמיש, מהמחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי העדות באוניברסיטה הפתוחה. אביבה היא לא רק האם המייסדת של הקורס בבית לאומי למדינה בדרך, היא גם הפועלת החרוצה שבמו ידיה הניחה את הלבנים, הטיט והטיח, והיא בנתה את המבנה המפואר הזה של הקורס מן המסד ועד התפחות. אולי לא פחות חשוב מכך, במשך הרבה שנים היא הייתה אחראית על הוראת הקורס. פרופסור חלמיש היא מהבולטות והבולטים בין חוקרי תולדות עם ישראל וארץ ישראל במאה ה-20, ובכללן היא עסקה בין היתר בתולדות הציונות מבחינה רעיונית וארגונית של התנועה, הגירת יהודים ועלייה במאה ה-20, וכאן אולי לציין את ספרה המכונון אקסדוס, הסיפור האמיתי, נומלץ, ועל תולדות היישוב היהודי בתקופת המנדט ומדינת ישראל בראשיתה. ספרה האחרון, מאיר יערי, ביוגרפיה קיבוצית, והכרך השני של אותה ביוגרפיה, ששמו יהיה מאיר יערי, האדמור ממרחביה, אמור לראות אור השנה בהוצאת עם עובד. אביבה, בבקשה. ערב טוב. ראשית, מי אמר שהנציב העליון עזב את הארץ? הרי הוא פה. ולא מציגים בדרך כלל את היושב ראש, אז היושבת ראש המכובדת שלנו, דוקטור אילנה קופמן, ממחלקה לסוציולוגיה, למדע המדינה ולתקשורת. אני לא אאריך בדברים, אני רוצה קודם כל להודות. אני רוצה להודות לכל מי שהשתתף בפיתוח הקורס לשלביו, החל מהפרופסורים דוד דפריס ויחיעם וייץ, שיחד התחלנו את המסע הארוך לפני שנים רבות. המשך ביועצים האקדמיים ובהם פרופסור יעקב שביט ודוקטור מוסטפה קאבה שנמצאים איתנו כאן ועוד רבים וטובים ששמותיהם כתובים, מה אמרתי? פרופסור יעקב שביט ופרופסור מוסטפה קאבה, דרך אגב בזמן שהיית היועץ זאת הייתה דוקטור עדיין, אז וכל השמות האלה כתובים בדפי הקרדיט. והמשך באנשי היחידה לפיתוח אקדמי, ואני רוצה במיוחד להודות לאורחים, אורנה ברקאי, משה שפרבר, שאנחנו שולחים לו איחולי החלמה שלמה ומהירה, ואורנה כהן שורץ, ואנשי מחלקת הגרפיקה ובית ההוצאה לאור, והשמות רבים ומפורטים בדפי הכרך הנוכחי והשניים שקודמים לו. מי שעוד זוכר את דברי הברכה של סגנית הנשיאה לעניינים אקדמיים לפני כמה שעות, אז אני בכל זאת אחזור שביסודו של דבר, הקורס הזה מנסה לענות על השאלה כיצד הפך היישוב במשך כ-20 שנה מציבור קטן, הטרוגני ומפולג לקהילה גדולה שיש לה מוסדות שלטון משלה, מערכת חינוך ואפילו זרוע צבאית הכפופה למרותה של הנהגה מדינית אזרחית נבחרת כמו שנהוג במדינות מתוקנות, קהילה שהייתה בשלה וראויה לעצמאות גם בעיני עצמה, גם בעיני אחרים, כבר הוזכר פה בהרצאה של פרופסור גולני ב-37, הבריטים כבר חשבו שצריך לסיים את המנדט ולהקים פה, אני ממשיכה, מדינה יהודית בחלק מן הארץ, וב-47 חזרו על כך פעם נוספת. עכשיו, בנוסף לשאלה הבסיסית הזו, יש לקורס הזה כמה מסרים. המסר האחד הוא מסר רעיוני אקדמי, והוא שהיישוב הוא נושא הראוי למחקר בזכות עצמו, היו כאלה שניסו לערער על כך, אבל לא במנותק מסביבתו, הערבים, הארצות השכנות והעם היהודי שמחוץ לארץ ישראל. יש לקורס הזה גם מסר של יושרה אקדמית, שכוונתי כאן לחובה לדייק במונחים, אגב רגישות לאופן השימוש בהם, גם בימים ההם וגם בזמן הזה. נתן לכך דוגמה גם כן פרופסור גולני, שאנחנו מדברים על הבריטים, אנחנו אומרים פלסטיין, כשאנחנו מדברים בעברית, אנחנו מדברים ארץ ישראל, כשאנחנו מדברים מנקודת הראות של הערבים היושבים כאן, זאת פלסטין, עלייה, הגירה, מונחים שונים אחרים, כשבוחרים להשתמש בהם, צריך לדייק בהם, גם מבחינת השימוש שנעשה בהם אז, וגם מבחינת השימוש שנעשה היום, גם מבחינת ההיסטוריה, וגם מבחינת ההיסטוריוגרפיה. מסר נוסף שניסיתי להעביר, זה זכותו של ההיסטוריון להציג כל היסטוריוגרפי ברור ומנומק משלו, אבל אסור לו לוותר על הצגת מלוא הקשת של הגישות הקיימות במחקר. כאשר אנחנו מדברים כאן במיוחד על ספר שמטרתו העיקרית היא להיות ספר לימוד.
לקורס הזה יש גם מסר דיסציפלינרי ברור. ההיסטוריה היא תחום דעת בעל כללים משלו, והקורס הזה מנסה להקנות ללומדים אותו לא רק את התוכן, את הסאבג'קט מטר, את תולדות הישוב בין מלחמות העולם, אלא גם להכניס אותם לתוך סדנת ההיסטוריון, ללמד אותם איך לוקחים את הלבנים, ומהלבנים בונים קיר, ומהקיר הזה בונים בית, כלומר, ללמד אותם איך לנתח מסמך, איך לקרוא באופן ביקורתי פרק מחקר ודעה של חוקר. לקורס הזה יש גם מסר דידקטי אופי, אופי כלומר של האוניברסיטה הפתוחה, הוא כתוב, לפחות ניסיתי לכתוב אותו בצורה דיאלוגית, לנהל דו שיח, שיג ושיח עם הלומד ועם הקורא. אני אומרת שכל המסרים והיעדים האלה והכוונות הטובות שאני מקווה שהן מובילות למקומות הטובים, כל אלה עמדו לנגד עיניי בזמן שהכנתי את הקורס, בזמן שהוריתי אותו בראשית הדרך, ומרכז את ההוראה של הקורס, דוקטור בת שבע מרגלית שטרן, המנחים, דוקטור מאיר חזן שהיה פה, היה אחד המנחים שלנו בתקופה מסוימת, וישנם עוד מנחים במשך השנים שהקורס הזה נלמד, אז מרכז את ההוראה, המנחים, הסטודנטים לדורותיהם, הם אלה שיעידו אם הדבר עלה בידי ולו במקצת. כפי שאתם כבר יודעים, שביטוח הקורס החל לפני שנים רבות, ומאז, כשמו של יום העיון, העבר השתנה ללא הרף. כלומר, ההיסטוריוגרפיה העשירה את ההתבוננות שלנו בעבר המתרחק, והיא זו שגרמה וגורמת לו להשתנות שוב ושוב. במרוצת השנים, מאז שהתחלנו לכתוב את הקורס, ומאז שהתחלנו ללמד אותו, התווספו מחקרים על היישוב בהיבטים נוספים, למשל, ההיבט המגדרי, שנתנו לו ביטוי היום ביום העיון, וכן מחקרים בתחומים שמעבר להיסטוריה המדינית. הקורס הזה הוא ביסודו קורס בהיסטוריה מדינית, אבל מחקרים בנושאים נוספים, חברתיים, כלכליים, תרבותיים וכן הלאה, זו דרכו של המחקר, וטוב שכך. וכיוון שחקר ארץ ישראל בתקופת המנדט איננו כופה על שמריו, וההיסטוריוגרפיה היא דינמית, הרי כך אני מסיימת את ה... כך כתוב בעמוד האחרון של הקורס, מי שמבקש להרחיב ולהעמיק את ידיעותיו ואת הבנתו מעבר למה שכתוב בקורס, מבית לאומי למדינה בדרך, מי שרוצה לשכלל את הניתוח שלו, לנסות להציג תזות חדשות, פרשנות מקורית ונקודות התבוננות נוספות, מוזמן להמשיך לחקור, ללמוד, לכתוב ולהעשיר את הידע ואת התובנות שלנו. אני רוצה לסיים בתודה. קודם כל לכם, הקהל המתעניין, למרצים, ליושבי ראש, למברכים, לראשי המחלקה להיסטוריה, פילוסופיה ומדעי היהדות הקודמת, שבזמנה התחלנו לארגן את יום העיון, פרופסור בציון עיראקי קלורמן, והנוכחי פרופסור מוסטפא קבהא, לדפנה גרינבוים והצוות הנהדר של מחלקת האירועים, שבלעדיהם לא היה מתרומם כל יום העיון הזה. תבואו כולכם על הברכה, ערב טוב.